מרק, בטח, נותן טעם יותר מדי, זה מגדיח את הטפיל. אמצעים, אנחנו רוצים לאבד גובה, תקלי, מה שאני עושה, תראי, אתה רואה את זה? פה, מהצדדים, את רואה? כן. אני מוריד אחד, שני, ואז המצנף נראה את זה.
תזכרי, תזכרי שאת נוגעת בקרקע, את נשענת קדימה. כמעט. זה היה כמעט טוב. קיבל ציון כמעט טוב. זה היה מצוין עד השנייה האחרונה. השנייה האחרונה התיישבת, משהו בטוח בטוח. אבל את לא היחידה ואת לא הראשונה. וגם לא האחרונה. תשמע, היא מקסימה, הילדה הזאת. יאללה. לא פחדה ולא שום דבר. היא הייתה פה קו-פיילוט. תני לו יד. יופי, עכשיו תסובבי אליי. יש אור? איפה החיבוק שלכם? איפה החיבוק שלכם קודם כל? וואו, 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 וואו. רגע, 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 מה, אני אפסיד חיבוק? אין דבר כזה. אתה תחזיק? תן אישור. יאללה, אני מקווה שיעור. איך היה לך? היה מאוד כיף. תודה רבה. יאללה.